חברים, זה אני סון גוקו. רציתי להזכיר לכם שיום הבחירות קרב ובא. מתרגשים, נכון? אבל עכשיו ברצינות, חשוב שכל אחד מכם ישים פתק בקלפי. בחירות נוספות יהיו בזבוז של זמן וכסף. אנחנו רוצים שתקום כאן ממשלה יציבה, נכון? לכן חשוב שתממשו את הזכות להצביע. אז אם לא חשבתם במי תבחרו, זה הזמן. יחד נציל את העולם ונציל את המדינה.